בנות, אתן זוכרות את הלקוחה הזאת שעשיתי סרטון כל כך הרבה עם הדוגמה הזאת, אז היא חזרה למילוי. זה פשוט מדהים, כל כך אהבתי את הדוגמה הזאת, ואני שמחה שמרבית הלקוחות בראש השנה גם אהבו אותה, כי אני פשוט עשיתי אותה אחת אחרי השנייה. אז אני, אתן רואות, זה אקווריום, הרבה אומרות וואי, אקווריום, מלא לשייף וזה, זה צ'יק, שק, אתן משייפות. אני פשוט לוקחת ראש גס, לא לפחד מהמילה גס, פשוט משונן יותר, וזה לא, זה לא אומר שהוא מחיב או שורף, וזה באמת עצם עוזר לי לשייף את זה יותר מהר. במקומות כאלו אני באמת משתמשת בראש שיוף קר הבית, קרחת, גס ולא בעדין, או בשיוף לק ג'ל. וכל השאר אני עושה בראש שיוף יותר עדין. אז הנה עוד לקוחה עם אותה דוגמה, שסיפרתי לכם שעשיתי את הדוגמה הזאת, חרשתי עליה לכל כך הרבה בחג, ואני משייפת את זה בשניות, למרות שזה אקווריום, אין עם זה שום בעיה, ומוציאה. אגב, כל הלקוחות, אני העברתי אותם להפקה ולנוזל, שדיברתי איתכן על זה, תסתכלו איזה מהמם, זה גוון בלש, תראו איך הוא נראה אחרי, איזה כמה זמן עבר, 3 שבועות? שלושה שבועות, חודש, לא זוכרת. ככה זה נראה. כמו שאתן רואות, כל הלקוחות עם אותה דוגמה חוזרות כבר, לעשות מילוי. כמו שהסברתי, זה באקווריום, ואתן יכולות לראות באיזה מהירות אני מורידה את הכל. אין שום בעיה לעשות אקווריום. זה פשוט מעצבן אותי, כי הייתה אצלי מישהי ללימודים, והיא סיימה לימודים. לא זוכרת מה היא באה, לשיפור בנייה באקרי, לג'ל, אני לא זוכרת. אבל דיברנו על אקווריום. היא אמרה לי, לא, אמרו לי שזה כבר מיושן. המורה אמרה לי שזה כבר מיושן, שלא עושים את זה. אז ממש לא, ממש לא מיושן. וזה מדהים, וזה לא זז ללקוחה. והעבודות באקווריום הן מהממות. אלו העבודות הכי יפות שיש. כי למרוח לק למעלה, כל אחת יכולה. אבל לעשות עבודות אקווריום כאלו, פשוט מהמם. והלקוחה גם מקבלת המון מחמאות. ולקוחה כזאת תביא לכם עוד לקוחות חדשות. אז אל תוותרו ותעשו את זה, ואתן רואות לבד. אני בכוונה מראה לכם שאני מורידה את זה, וזה ממש לא בעיה. נדמה לי אפילו שיתפתי את העבודה הזאת בסרטון שעלה לערוץ לפני החג, עם כמה כאלו שעשו בדיוק את אותה דוגמה. ממש פשוט להוריד את זה, תסתכלו. וזה אקווריום עם המון דברים בפנים. מי שוקף אחריי בערוץ, היא ראתה את העבודה הזאת שהעליתי. ותסתכלו, אתן רואות. זה לא בעיה. זה אולי עוד 2 דקות שיוף, כי זה לא להציר לק, אבל זה לא כזה מסובך. זה עבודות עם אקווריום יוצאות מהממות. פשוט יפות. היי בנות, אני רוצה להראות לכם בנייה שאני עושה ללקוחה. היא מבקשת מראה הכי טבעי שיש, קצר. אז אני הולכת להראות לכם את כל העבודה. מה שאני אעשה, אני אתחיל את ההתחלה של הבנייה, את טיפסים, שיוף לאפס. אני אקצר אותם, ואז היא מוכנה לעבודה ואני חוזרת אליכם. אז ככה זה נראה אחרי הטיפסים והשיוף לאפס. ומה שאני עושה, אני עושה שכבה אחת של טבילה, ואחרי זה אני בונה לה במכחול. ולכל מי שמזדעזעת מהשחור הזה,
פשוט ציירתי לקוחה לפני. לא מספיקה לשטוף ולנקות את זה מהלחץ, כי אנחנו בתקופה של החג. בהתחלה, אם אמרתי, הלקוחה רוצה ציפורן מאוד טבעית. באמת, כאילו, אפילו שזה בנייה, אנחנו יכולות לעשות את זה טבעי. עכשיו, ברגע שהציפורניים גם קצרות, אז זה נראה טבעי. עכשיו, טבעי זה יותר עגול ולא מרובע, ואני מקצרת עם המכונה כמה שאני יכולה, כי יש איזשהו שלב שאי אפשר לקצר יותר עם המכונה, בגלל ש... חלילה זה לא יחמם לתאור או יפצע, למרות שזה ראש קרחת, אבל עדיין זה מסוכן. אז מה שאני מתחילה בעצם זה לדקק את הציפורן, כי תכלס היום אין לנו לק רגיל, יש לק ג'ל. לק ג'ל בהנחה ששמים בייס, אני תמיד שמה בייס, זה 4 שכבות, אז אין צורך היום לעבות את הציפורניים. אז מה שאני עושה, אני מדקקת לה את הציפורן, כי אין צורך, באובי. זה לא כמו פעם שהיינו בונות ציפורניים והיינו מורחות לק, ושם כן היינו צריכות אובי. היום אנחנו שמות לק ג'ל, אז פחות צריך אובי. והדבר השני, אני מקצרת לה ונותנת לה את המראה העגול הטבעי, ואז זה הופך להיות הרבה יותר טבעי. תסתכלו על הבנייה הזאת ההתחלתית, כי לא הייתה לי ברירה, השארתי, וזה לאט לאט הופך להיות יותר טבעי. גם אני צריכה לשייף עם פצירה, כי מכונה לא עושה לי את העיצוב הסופי, ואז ייראה לגמרי טבעי. הנה, בזה אולי תוכלו לראות את זה יותר. יותר תיד לפה. כן, יותר לכאן. זהו. תסתכלו, הציפון הזאת מרובעת, ככה בניתי אותה. אני לא כזה טורחת על העיצוב בהתחלה, כי חבל לי על הזמן. פחות או יותר רק אני עושה את העיצוב שהיא רוצה. קצת הגלתי, אבל לא נכנסתי יותר מדי. תמיד אחרי ששמים חומר, הציפורן מתאבה. אז יותר קל לי לסדר את זה אחרי זה. ופה אני נכנסת עד כמה שאני יכולה עם המכונה, מבלי לפגוע בלקוחה. כי זה קשה, היד שלכם צריכה להיות יותר מוטה באוויר עם המכונה, כדי שהקרבייד לא יפגע באור של הלקוחה.
ואני מתחילה לעגל ולדקק, לעגל ולדקק. ואת כל השאר אני אעשה בפצירה. אני מורידה פה עובי כמה שאני יכולה. תסתכלו את ההבדל בין היד הזאת ליד הזאת, זה הופך להיות יותר ויותר טבעי ממה שהתחלתי. עוד אליי את היד. אז הגיע הזמן לפצירה, ומה שאני עושה, אני מיישרת ומעגלת. הלקוחה רוצה קצר, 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 טבעי. וככה זה נראה טבעי. אחרי שאני משפת את הצורה, אני מחספסת ומדקקת שוב. תסתכלו איזה יפה זה נראה ואיזה טבעי. בכלל לא רואים את מה שהיה לה לפני כן, שלא היה ציפורן, הציפורן הטבעית שלה. וכמובן אני לא שוכחת תמיד למטה כרטיס אשראי, כי זה מאוד חשוב, בטח בציפורן קצרה שישר רואים עם יבה. אז תמיד תמיד לדקק, במיוחד שאנחנו מורחות לק ג'ל, וזה לבד מאבט הציפורן. תמיד תמיד כרטיס אשראי, באמת זה מאוד מאוד חשוב. אני רואה הרבה עבודות שהן מתחילות עבה לפני שהן עורכות את הלאג ג'ל. בציפורניים מאוד מאוד עבות, זה נראה פחות ופחות יפה. אז תמיד תקפידו על כרטיס אשראי, לדקק, ואז זה נראה ממש טבעי. אני תמיד אומרת ללקוחה שאני עושה עבודה כזאת, שאם יגידו לה אם זה שלה, היא ואני קיבלנו מחמאה. ענת, את תתחילי איתי היום, חם לי. שנייה, אני עומדת דום, חלי. אני, חם לי היום. לא משנה שלא ישמעו את הקשקושים שלך, אני אשים פה מוזיקה. חם, אני לא מבינה מה זה, אנחנו, מאיפה זה בא? חלי, הבאלת אותי. מאיפה זה בא, יואו? לא, בזיכון לא. לא היה, היה ריחות חזקות, אבל... תסתכלי, רואים את זה. אבל גשם? שלום. הגשם לא. תראו איזה יפה הגודל. נראית ממש טבעית. עוד אליי. אז ככה זה נראה אחרי שיופים. ואני אנקה.